שייר, אבא של גלעד שייר, השם יקום דמו, ממייסדי עמותת סאנשיין. שלום. שלום, ערב טוב. תודה שאתה מצטרף אלינו, ואנחנו אליך בעקבות העובדה שנעצר מחמוד קוואסמה, שהיה שותף לרצח של שלושת הנערים ב-2014. ואני רוצה לשאול אותך על התחושות שלכם ביום הזה. תראי, ברמה האישית יש תחושה תקלה. יש תחושה שמעגל שנסגר, שעוד רב מרצחים כמותו צהל שם עליו את היד. אני חושב שזה אבל לא מסתכם פה. אני חושב שגם ברמה לאומית, אנחנו כאזרחי המדינה, רואים שגם אם חלפו כמעט 10 שנים, צהל יודע בסוף לשים את היד ולתפוס את מי שפוגע באזרחי המדינה. וזאת התחושה. מה אתה יודע להגיד לנו על קוואסמה? אנחנו יודעים שהוא בכיר חמאס, אבל כשהוא היה בתכנון של הרצח של גלעד ושל החברים, אז הוא היה אז משוחרר שליט? כאינפורמציה, כמו כולם, אני יודע שהוא משוחרר שליט, אבל אני חייב להגיד שהמקום או הדגש שאנחנו שמים גם בכל הזמן שחלף הוא פחות על המוות ופחות על המחבלים, אלא יותר על החיים, על החיים שרוצים להמשיך, על החיים שרוצים ליצור בהם, ולכן בזה אנחנו מתמקדים, לצד העובדה ששמחים שמחבל שכמותו נתפס. כן, אבל מעסיק אתכם, למשל עכשיו, בהקשר של עסקת חטופים מתגבשת, העניין של המחירים, אתם בעצם שילמתם מחיר של עסקה קודמת. תראי, כל הנושא שמדברים בו וידברו בו, אני חושב שמן הראוי שלא לעסוק בו על גלי היתר, בגלל המורכבות ובגלל העדינות ובגלל באמת העניינים שבכלל בכלל לא פשוטים. אני חושב שכברניטי המדינה צריכים רק לשים לנגד עיניהם את גם טובת האוכלוסייה, אבל שוב, אני חושב שאלה דברים שזה לא המקום לדון בהם פה בעניין הזה. ושוב, דווקא במקום שלנו, לנו יש עניין להראות שאנחנו חיים, פועלים, אנחנו בתענית אסתר מתקופה שכבר לפני כל כך הרבה זמן רצו להשמיד אותנו. אז האויב החליף פנים, צורה ושם, אבל עדיין אותו אויב רוצה להשמיד אותנו, והעובדה שאנחנו יודעים בחודשים האחרונים להראות את הפנים היפות שלנו כמדינה, ולהתאחד ולהיות ביחד, זה בעיניי העניין המשמעותי. פורים הולך ומתקרב. בוא נראה לכולם שאנחנו לא עם שמפוזר ומפורד, אלא להפך. כן. אני מבינה וראיתי וגם פגשתי את אשתך שאתם עוסקים הרבה בהנצחה, שהיא לא רק הנצחה, כמו שאתה אומר, של המוות, אלא של החיים. איך בעצם מגדילים ומוסיפים טוב ואור? אז תספר לנו קצת על מה שאתם עושים. כן, אנחנו הקמנו את עמותת סאנשיין לזכר גלעד, אייל ונפתלי. ובשם אותה תחושת אחדות שחשנו באותם חיימים של חטיפה ולאחריה, לקחנו לעצמנו את אותה משמעות לבוא ולקדם את העניין הזה, את האחדות בין חלקי החברה בישראל, וגם בין ישראל לבין יהודי העולם. ובזה אנחנו עסוקים, בפרויקטים מאוד מגוונים ומאוד יפים ומאוד גדולים. ואחד הפרויקטים שממש ממש כמה העיתוי סמלי הוא בפורים, שבשבוע הבא מי שיטוס לחול בשיתוף פעולה מקסים עם תמם ועם ארקיע ועם ישראל, נושאי המטוסים יקבלו לידיהם משלוחי מנות שארזנו פה, נארזו פה בארץ, משלוחי מנות מתושבי המדינה ומחיילי צה"ל, שניתנים באהבה אל יהודי חוץ לארץ, והבקשה מכל נוסע שיהיה, שכשהוא יגיע לחול, הוא ייתן את אותו משלוח מנות ליהודי שהוא פוגש. ושוב, מתוך מטרה להראות שעבורנו, יהודי חוץ לארץ הם חלק בלתי נפרד מהעם היהודי. אנחנו ראינו גם בחודשים האחרונים של המלחמה את ההתגייסות שלהם, גם מבחינת סיוע כספי, גם מבחינת הגעת משלחות לפה. וזו הבנה שאנחנו עסוקים בה, איך רואים את כולנו כמשפחה אחת, כפשוטו.
ממש ממש מקסים. אגב, המיזם הזה נקרא קונקשן, ואלפי משלוחי מנות בדרכם באמצעות מי שיטוס ליהודי חוץ לארץ. מקסים. מה עונים לשאלה האם ארזת לבד? מכיוון שזה נארז בפיקוח כל הגופים שאמרתי, אז הכל תחת בידוק בסדר. ואין שום בעיה, הכל מאושר. יפה. בדיוק. טוב, אז אופיר, לגמרי הרמת לנו עם הדברים שאמרת להציץ למה שקורה עכשיו בכותל המערבי, אז תודה רבה שהיית איתנו, אופיר.